אלכס? שימי! מה מצב? שימי, מה העניינים? יכול להיות יותר טוב. אני מבין אותך. הרופא בפנים? דוקטור הורוביץ, כן. הוא יש אצלו איזה מישהו, אני מחכה, אני אחריו. תגיד, מה יש לך? מה זה? מה הבעיה שלך? במה אתה חולה? חולה, אתה יודע, רופא חולה. בא אליו. כן, אבל מה בדיוק? מה הבעיה שלך בדיוק? מה יש לך, כאילו? מה זה? מה הבעיה שלך בדיוק? אתה יכול לספר לי. שימי, אני מספר לך, אבל זה נשאר בינינו. אלכס, מה? אנחנו מאתמול. תזכור. אתה לא מספר לאף אחד. לאף אחד, נשמע לך. זה די מביך. בסדר, ספר. שימי, יש לי רוק בפה. אלכס, לכולם יש רוק בפה. לא, אני לא מדבר על הרוק הזה. יש לי רוק בפה. מה זאת אומרת? אני לא מבין. אתה לא מספר לאף אחד. לא מספר. שים לב. עונה, אלכס, זה נורא. אני יודע. אני לא יודע מה לעשות עם זה, זה עצבן נורא. יו. יהיה בסדר. האמת, זה כלום. מה זאת אומרת? לא, זה כלום. זה... יש אנשים שיש להם בעיות יותר גרועות. אני רוצה להגיד לי שאתה פה... מה, יש לך משהו יותר גרוע? הרבה יותר גרוע. אתה לא תאמין, אבל באמת אני אספר לאף אחד. בינינו, באמת. יש לי בלוז בבית השחי. היה פעם סרט כזה? לא, זה רוק בבית הסוהר. בלוז בבית השחי? בלוז בבית השחי? כן, בלוז בבית השחי, נו. אתה חייב להראות לי את זה, בונה, אתה חייב להראות לי את זה. אני... אבל אתה לא מספר לאף אחד, בסדר? בונה, זה לא רע! כן, האמת, זה די טוב. וואי! מביך. מה, זה לא כזה מביך. מה זאת אומרת? מה, יש לך משהו יותר גרוע? תאר לך שהיה לך בח בנזלת. אתה משוגע, אתה, אלכס. אתה... בוא'נה, אלכס, אתה נדפקת? תודה. תשמע, אני לא יודע אם הורוביץ מטפל בקלאסי, אני... בעצם, הוא לא מטפל בקלאסי? זה קופת חולים, מוזיקה פופולרית בלבד, למה אתה מצפה? אבל... יש לו עוד הרבה דברים שהוא צריך לטפל בי. משהו יותר גרוע? אבל בינינו. תזכור, זה באמת מביך. אלכס. בינינו. בסדר. יש לי פאנק באשכים. מה זה? יש לי פאנק באשכים. אתה חייב להראות לי את זה. אבל שימי. יד לפה. אני יודע, אני יודע. אני אמור! אני יודע. יש לך חתיכת כלי? אני... שימי! שימי, זה עניין רגיש, בסדר? עיקה בי, עיקה בי. לא מאמין שאמרת את זה. מצטער. אבל עזוב, עזוב. אנשים מצב יותר גרוע ממך. באמת, מה יכול להיות כבר? אתה לא תאמין. יש לך משהו? אבל... זה ממש מביך. אוקיי. אני מקיא את smoke on the water! אוי, די, אמרת לך, אני מצטער, זה פשוט... אני מקיא את smoke on the water! אתה חייב להראות לי את זה. אני אראה לך את זה, אבל... בינינו. תרגע, קח כוס מים, קח כוס מים, תרגע. שתה. אוי! וואו. תודה, אני מצטער. מתי חטפת את זה? חטפתי את זה כשהם היו בארץ. אוי. אוי. מה, זה לא כזה נורא. יש לך משהו יותר גרוע? אבל שימי... לא, אלכס. אל תדאג. באמת, זה ממש, זה השיא. שפוך, אלכס, דבר. זה ממש מביך. נו. שימי... אני משלשל קאנטרי. מה? אני משלשל קאנטרי. אתה חייב להיות חזק! תודה. אם יש משהו שאני יכול לעשות. רק לראות. תודה רבה.
שימי, אתה תפסיק עם זה, אתה לא מתבייש? אני לא התכוונתי. זה משהו שאני לא שולט בו. אני פשוט מת על קאנטרי. תעשה לי טוב. אבל עזוב, עזוב, יש אנשים ש... לא! כן. אתה לא תאמין. שיו. יש את הבעיה החמורה מכולם. אתה חייב להראות לי את זה, מה זה? אין לי מושג איך ממלאים את הדוח השנתי של מס הכנסה. זה לא בעיה, אתה הולך לרואה חשבון. אתה תעזור לי? אני אעזור לך, אתה הולך לרואה חשבון. אתה מצליח להבין את זה.